יש לי שאלה בשבילכם. האם אדם שעובר המון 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 תהליכי ריפוי, המון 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 טיפולים, וזה כרגע לא משנה מה, אפילו טיפולים שעוזרים לו, לגוף, לנפש שלו, לתודעה שלו, אפשר באמת לקרוא לו בן אדם בריא? כלומר, מתי באמת בן אדם הופך להיות בריא? אחרי כל מסעות הריפוי שבן אדם עובר, ואני אומרת את זה כי אני עברתי המון המון תהליכי ריפוי, גם בגוף, גם בנפש, ומעבירה תהליכי ריפוי רבים. מתי אפשר באמת להרגיש שאנחנו בריאים? יש לזה סוף בכלל לכל התהליכי ריפוי האלה. מתי בן אדם באמת באמת מרגיש שהוא בריא בגוף, בנפש, בתודעה? מתי? אז התשובה מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאוד החלטית. אני אומרת שזה עניין של החלטה. כי דם יכול להיות תכלס לפי הבדיקות דם ולפי ההרגשה כביכול כביכול בריא, אבל אם הוא נמצא במיינדסט, בסוג של תפיסה עצמית כזאת של אני חולה, אני במצב בתודעה של חולי, אני בתודעה של קורבנות, אני בתודעה של אוקיי, אז אולי כרגע אני מרגישה או מרגיש יותר טוב, אבל כל רגע יכול ליפול עליי איזה חולי חדש, אז בן אדם הזה הוא לא באמת בריא בתודעה שלו, בתפיסה העצמית של מה זה באמת להיות בריא. אני מאמינה שבריאות זאת החלטה. זאת החלטה שיש לה גם אחריות מסוימת, כי כשאנחנו מחליטים להיות בריאים, זה להיות בריאים בכל רמה חברנו, זה להיות בריאים לא רק על הנייר, על הבדיקות דם, לדעת שהתגברנו על איזשהו כאב וזה לא כואב לי, אז אנחנו בריאים. לא, בריאות זאת החלטה. בריאות זה שאני אומרת, אני בוחרת להיות אדם בריא. זה אומר שאם באים לי אתגרים ובאים לי קשיים ובאים לי כאבים ובאים לי כל מיני סוגים של תחלואים יכולים לבוא, כן? או אתגרים, עדיין אני בוחרת להיות בריאה. עדיין אני בוחרת להסתכל על זה מראש ותודעה של בן אדם בריא. אני לא מתחילה להאשים את כל העולם במחלות שלי. אני לא באמת, איך אומרים, מוסרת את האחריות של הבריאות שלי, של התודעת הבריאות שלי למישהו אחר. ואני לא ממשיכה לחיות בסוג של הרגל כזה שהתרגלתי, ואולי הגוף כבר התרגל להיות חולה, להתלונן ולהיות בקורבנות ולדעת שזה אולי זה מגיע לי, ושתמיד, תמיד, תמיד, אם קורה משהו שמח, בסוף תמיד יקרה גם משהו לא שמח. זה סוג של מיינדסט של בן אדם שהופך להיות בריא. זה מיינדסט וזאת גם החלטה. כי כשאנחנו עוברים המון המון יסורים כבר, ואנחנו שבעים מהמצב הזה של החולי. שבעים מלהיות בקורבנות, שבעים כבר מהעוד ועוד להתלונן על המצב שלנו. אז מגיעה החלטה, ופה זה סוג של באמת החלטה. זהו, אני בוחרת להיות בריאה, אני בוחר להיות בריא. וההחלטה הזאת יכולה להיות הרבה לפני שאתם באמת הופכים להיות בריאים. זה מה שיפה בזה. ההחלטה קורית לפני הבריאות. ההחלטה זה פה, וזה בלב, וזה בכל כולי מחליטה להיות בריאה. זהו, אני בחיים האלה הולכת להיות בריאה. וזה אומר, כן, לקחת אחריות על הבריאות שלי. על התזונה שלי, על הספורט שלי, על המיינדסט שלי, כל יום להתאמן ולהכניס לעצמי תודעה חדשה ובריאה ולשמור את עצמי בכושר תודעתי של אדם בריא. כמו שאתם רואים, אנשים שהולכים לחדר כושר, אני בדיוק פה מול חדר כושר. אני רואה, אנשים יוצאים עם תיקים, באים עם תיקים, הם מתמידים בזה. בריאות זה לא משהו שיגיע עד אלינו, בריאות זה משהו שאנחנו בוחרים להשקיע בו כל יום, כל יום. בתנועה שלנו, בתודעה שלנו, בתזונה שלנו, במצב רוח שלנו, באיזון הרגשי שלנו, בהתנהלות שלנו עם הרגשות, בלשחרר את מה שיושב לנו על הלב כל יום מחדש, כל רגע, כל רגע. ואם אנחנו בוחרים להיות אנשים בריאים, זאת אחריות. אחריות על הבריאות היא בכל רגע ורגע. וזאת בחירה מחדש, אבל אני מרגישה שזאת בחירה שבוחרים באיזשהו רגע מאוד מאוד קריטי בחיים. זאת בחירה שבוחרים באיזשהו רגע מאוד מאוד קריטי בחיים, שזהו, סבנו. סבנו מהחולי הזה, סבתי מהחולי הזה, ופשוט נמאס לי להיות אדם חולה, נמאס לי להיות אדם, בת אדם חולה בעולם הזה.
במיינדסט, כן? נמאס לי לראות את עצמי ככה. נמאס לי שאנשים כך מתייחסים אליי. אני רוצה להיות בריאה, ולא רק זה. אני רוצה להיות בריאה כאן גם עבורי וגם עבור המעגלים שסביבי. אני בוחרת לקחת אחריות על הבריאות שלי, קודם כל למען עצמי, כדי לתחזק את הגוף, לתחזק את ההיכל הזה שהנשמה שלי הגיעה בשבילו, את עולם הרגש, את התודעה שלי, בשביל הנשמה, ובשביל כל הסביבה שלי, בשביל המשפחה שלי, בשביל החברים והחברות שלי, בשביל הלקוחות שאני משרת או משרתת. ועוד ועוד ועוד, זאת אומרת, זאת החלטה שיש לה גלים, יש לה אדוות. אז כן, לפעמים אנחנו פוחדים לעשות את זה, כי יש בזה הרבה מאוד משקל. כי מה זה אומר עכשיו שאני בוחרת להיות בריאה? מה? כאילו אני כבר לא יכולה להתלונן פשוט? אני לא יכולה... אגב, זה לא נכון, אפשר להמשיך כאילו לספר שמאתגר לנו והכל, רק שזה לא נמשך אין סוף. זה, יש לזה סוף לתלונות ולדיבור על האתגרים. אנחנו אוספים אותם, אנחנו מתלוננים יפה נקודתית ואנחנו ממשיכים הלאה. יש בזה הרבה מאוד פחד, כי זה אומר, מה זה עכשיו? לקחת ממש אחריות על, על הבריאות שלי, על החיים שלי, כל יום להיות בסוג של ערנות כזאת למצב שלי? ומה זה אומר עכשיו? שאנשים יתחילו לפנות אליי, כי הם יתחילו להרגיש שאני הופכת להיות יותר ויותר בריאה. האם אני יודע לעזור להם? איך אני אצליח להחזיק את כל זה? פתאום יהיה לי כוח, פתאום יהיה לי כוח. מה אני אעשה עם כל הכוח הזה? מה אני אעשה עם כל האנרגיות הזאת? מה פתאום אני אוכל להתחיל לממש את החלומות שלי? מה שהיה רשום שם במגירות, בניירות, במחברות? אני אוכל לגעת במשהו בחלומות שלי? הם באמת יבואו לידי מימוש? זה מפחיד. איזה מין אדם אני אהיה? איך אני אתייחס לעצמי? איך אני אתייחס לאחרים? איך יתפסו אותי? ולהתחיל פתאום לבקש ממני דברים שאני לא יודע אם אני יכולה לתת או לא יכולה לתת. פתאום יהיה לי כוח, פתאום יהיה לי אנרגיה, פתאום יגיע אליי שפע חדש, שינויים חדשים שיקרו לי בחיים. איזה פחד זה שינוי, נכון? אני מבינה אתכם כל כך, זה באמת מפחיד. אתם יודעים מה יותר מפחיד? יותר מפחיד לחיות חיים, חצי חיים. יותר מפחיד לחיות את החיים ולדעת שאנחנו לא באמת מממשים אותם. להיות ולחיות בפחד זה לדעת שקיבלנו כאן את הגוף הזה במתנה בשביל שהנשמה שלנו תוכל לפרוח בו, וזה לא להשתמש בו לגמרי עד הסוף. זה לדעת שאנחנו לא באמת יכולים לתמוך בו באנשים. אם לא תמכנו בעצמנו כל יום, במי אנחנו יכולים לתמוך? למי אנחנו יכולים לעבוד דוגמה? על מי אנחנו עובדים, תכלס? ממי אנחנו בורחים? מעצמנו לא נוכל לברוח רחוק, לא מעצמנו ולא מהתפקיד שבאנו לעשות כאן בעולם, והתפקידים המהותיים שיש לנו לעשות כאן, הם דורשים מאיתנו להיות במצב פעיל, מבקשים מאיתנו להיות במצב טוב, במצב בריא, כדי שנוכל להעניק עוד למישהו מחוץ לי. אנחנו בראש ובראשונה צריכים להשקיע בעצמנו, וההשקעה העצמית הזאת, אם לא ראינו איזו דוגמה לזה בבית של ההורים שלנו שעושים את זה, אנחנו צריכים ללמוד את זה. אנחנו יכולים לספר אלף סיפורים. לא קיבלתי את זה בבית, לא ראיתי דוגמאות לזה בבית ספר, לא לימדו את זה אותי. אוקיי, לא לימדו, לא הראו לי. לוקחים חזרה את הכוחות, במקום לא לימדו ולא הראו לי, אוקיי. עכשיו אני הולכת ללמוד את זה, אני הולכת להראות את זה לעצמי מחדש. אני הולכת למצוא דוגמאות לזה, של איך אני משקיעה בעצמי, איך אני מטפלת בעצמי, דוגמאות של אנשים שלא חיים לפי תירוצים, אלא חיים לפי אחריות אישית, על החיים שלהם, על הבריאות שלהם, ועל השמחה שלהם, ועל המימוש שלהם, על הייעוד שהם באו לעשות כאן. עכשיו אני אדבר לכל אחד מכם, אני יודעת, כי מי ששאלו אותי את השאלה הזאת, אלה אנשים מאוד מיוחדים, אנשים עם ייעוד מאוד גבוה, עם יכולת השפעה מאוד גדולה על אנשים, אבל משום מה, וזה אותם הפחדים, כן? הם כרגע בוחרים להישאר בתודעת החולי. וזה לא משנה כמה טיפולים הם עוברים. ואני כאן כדי, א', להגיד לכם, אני מבינה אתכם, אני הייתי בתודעה הזאת הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד שנים, גם בהפרעות אכילה, גם עם בלוטת התריס שלי, ועם עוד כמה עקבות ש...
על הדרך אני ככה משחררת. אתם יודעים שכל דבר שאני מדברת זה רק דברים שאני עוברת מתוך עצמי ועוזרת לאחרים. אני מבינה את המקום החסום הזה ואת הפחד הזה להיות באמת במיטבנו. אני רוצה להגיד לכם, כן אתם, אותם אנשים המיוחדים שיש לכם מסר לעולם, כן אתם, האנשים שיכולים להשפיע על כל כך הרבה מעגלים, כן אתם, עם הקול שלכם, עם החוכמה שלכם, עם האהבה שבכם, שכל כך רוצים לעבור ולצאת. אני מבקשת מכם, בבקשה, אל תהיו אלה שעוצרים, שעומדים בדרך של עצמכם. תאמינו, תאמינו בכוחות שבכם, תאמינו בצינור שאתם, המטפלים שבכם, שכל כך כל כך רוצים להשפיע ולגעת באנשים אחרים. המטפל הכי טוב זה קודם כל בן אדם שעבר בעצמו את הדרך ושממשיך לעבור את הדרך. ושסוף סוף קיבל את תודעת הבריאות אל חייו ומוכן למסור את זה לאחרים באופן קומפלט, מלא. אז יחד עם הפחד, באומץ רב, אנחנו עושים את זה יחד עם הפחד. תעשו את זה תוך כדי שאתם משקשקים מפחד. תחליטו אחת ולתמיד. תרשמו את זה, תצאו לטבע ותצעקו את זה, תלכו לים ותבקשו כוחות. להחליט אחת ולתמיד, אנחנו בוחרים להיות בריאים בגוף, בנפש, בתודעה, במיינדסט. בעיני עצמנו, בריאים בעיני עצמנו. לראות את עצמנו כבריאים, וכן יהיו נפילות ויהיו ימים, ירידות, עליות. זה החיים. אבל אתם כבר לא תישארו וטיפלו לתוך הבור הזה של החולי, של הקורבנות והמסכנות תרחמו עליי ועשו לי וכל זה, אלא תצליחו לקחת אחריות על הבריאות שלכם, וזאת עוצמה, זה כוח. ומתוך הכוח הזה תוכלו לממש כל דבר שתרצו ולהיות שם עבור האנשים בחיים שלכם. יכולתי לספר אלף סיפורים, למה דווקא עכשיו אני לא אעשה את הסרטון הזה? יש כאן רעשי רקע, אנשים עוברים כאן, יש כאן אלף דברים שקורים, סיטואציות, בנייה שזה. מצאתי מקום ירוק, יש לי משהו לספר לכם. ביקשו ממני לצלם את הסרטון הזה כבר כמה ימים, ויכולתי לדחות את זה עוד ועוד ועוד, לא, לא, לא. הזמן להחליט זה עכשיו. עכשיו, עכשיו זה הזמן. אז אם עוררתי משהו בכם, תעשו את ההחלטה הזאת אחת ולתמיד. אם אתם צריכים תמיכה בזה, תכתבו לי כאן בתגובות שאתם הולכים לעשות את ההחלטה הזאת, ואנחנו כולנו נתמוך בכם, אוקיי? כולנו מאחוריכם, תעשו את ההחלטה הזאת אחת ולתמיד. אני הולך להיות בריא. אני הולכת להיות בריאה. וכולנו איתכם. תצליחו.